שלום, מה שלומך? רוצה לשתות משהו? לי קוראים איתן, אני מבין שאתה בר. אתה יודע למה אתה פה? ההורים שלך דואגים מאוד. עוד כמה זמן יש לנו? 45 דקות. תגיד, איתן, אתה אוהב לטפל באנשים? בשביל זה אני פה. וכמה מטופלים נניח יש לך בשבוע? בר, אנחנו פה כדי לדבר עליך. הבנתי, אתה מעדיף כסף או לטפל? אני לא בטוח שאני מבין את השאלה. נניח שהייתי מציע לך את אותו סכום כסף שאתה מקבל עבור כל המטופלים שלך ביחד, כדי שלא תטפל בי אף פעם יותר. היית מסכים? שאלה טובה, אני צריך לחשוב על זה. תגיד בר, למה לדעתך אתה פה? מה ההורים שלי לא אמרו לך? הם לא מרוצים מהשגרה החדשה שלי. מה השגרה החדשה שלך? מהי השגרה של כל מי שבגילי בערך? בית ספר, אז אני נמנע מזה כמה שיותר ונשאר בבית. אתה רוצה לספר לי איך זה קרה? עזבו, אני יותר מפורסם ממך, בכל מקום שאני הולך. היי, נפל לך העט. לא, זה לא שלי. בטוחה? כן, די בטוחה. אה, אוקיי. אוקיי. לי קוראים בר. אני עדי. כל הקטע עם העט היה כדי שתהיה סיבה שנדבר. וואו, ישיר. כן. אז זבוב וג'וק רבים. הזבוב אומר לג'וק, אני יותר מפורסם ממך, כי לכל מקום שאני הולך, אנשים מוחאים לי כפיים. אז הג'וק אומר, לא, אני יותר מפורסם ממך, כי לכל מקום שאני הולך, הבנות צורחות. מצאתי את זה באתר לבדיחות קרש. את רוצה אולי להיפגש? את רוצה? שמע, אין לי זמן כרגע, אבל תרשום את המספר שלי. כן. ואולי פעם אחרת. כן, אני ארשום. כן. 254? כבר עברה חצי פגישה. צודק, שנסיים? יש לך חברים שיודעים מה אתה עושה כשאתה לא בבית ספר, או חברים שאתה מסתובב איתם? הם אמורים לדעת. אני לא יודע, אני לא ממש רוצה לדבר על זה, למען האמת. מה אתה עושה בזמן הפנוי בבית? מצייר. מה אתה מצייר? אני יכול להגיד לך שההורים שלי חושבים שאני מצייר משהו שנראה כמו לוחות מטרה. מעולה.
אנחנו מתקדמים, זה נשמע יותר ישיר. ספר לי. תמיד אומרים שאני ישיר. מי אומרים? האנשים. בר, אנחנו פה כדי שתבין מה אתה חושב, מה אתה מרגיש. אני לא יודע אם אתה שם לב, אבל אתה חוזר על עצמך כל הזמן שוב ושוב. זה בגלל שאתה מציב לי קירות. קירות? אתה מציב לעצמך קירות. הבנתי. אתה אוהב לנתח אנשים, בר. כמו שאתה נהנה לבזבז איתם את הזמן. כשאתה נשאר בבית זה לא גורם לך להרגיש יותר בודד? לא ממש. זאת אומרת, כשאני נשאר בבית אני מרגיש שאני יותר מתקדם. זאת אומרת, זה לא הכי טוב, אבל זה עדיף על בית ספר. מהי תחושת היום-יום שלך? עצוב? שמח? תקוע. איך, זה מגעיל. זה מלא בטונות של שמן, למה הזמנו את זה? אין לי מושג, חברה שלי המליצה. לא ידעתי שזה עד כדי כך מגעיל. מה? מה יש? סתם, לא יודעת, חשבתי על משהו מטומטם ממש. על מה חשבת? לא יודעת, כאילו, אני רוצה בא לי להיות יחד, כאילו, מבין, כאילו? כן, אנחנו פה ביחד. לא, לא ביחד כזה. כאילו, אתה יודע, ממש ביחד. אוקיי. כאילו, לא כמו עם אנשים אחרים. לא יודעת, כאילו... קשר אמיתי. איך הרגשת עם מה שהיא אמרה לך? בסדר. את רוצה אולי קשר כזה איתי? היה לך שם קטשופ. התראיתם מאז? זאת לא הבעיה. זאת פשוט לא הפעם הראשונה שאני מנסה לעשות משהו. ניסיתי עוד מלא פעמים, אבל שום דבר לא משתנה.
הכל בסוף חוזר להיות אותו הדבר. אפילו השיחות איתך, באיזשהו שלב הם יהפכו להיות קבועות, ומה אז? אז הכל יחזור להיות תקוע. שוב. נגיד שאתה קם בבוקר, אתה אוכל ארוחת בוקר, מצחצח שיניים, אלה דברים שעשית ועושה, זו השגרה שלך היום-יום. אתה שומע מה אני אומר? בסדר, זו הבעיה. אני חושב שאי אפשר להחליף שגרה. אפשר רק לשנות אותה. היי, נפל החטא.